סוגר את השער בפני מכונים פרטיים, מסתבר, רק 15 מתוך 97 מכונים חיצוניים יוכלו להרצות בפני חיילים, אחרי שהתברר שהיו יותר מדי, מה שקרה, outsourcing לכל מה שקשור בחינוך. המכונים יעסקו רק בזכרון השואה, בחירה בחיים, מורשת הקרב. נדמה לי שהדברים האלה באים, ענבל, אחרי מאבק ארוך בשנתיים האחרונות, יש קרב תודעתי, הייתי אומר אפילו מזלחמת אזרחים שקטה, בזהירות אני אומר את זה, במובן הזה, ולפה פתאום הצבא אומר, אוקיי, אני מבין, אני לא יכול לשחק משחק פוליטי יותר. אז אני אהיה יותר ברורה, אני חושבת שמתוך מטרה לא ראויה של הצבא לסלק את הרבנים ולהתעלך, לסלק את הרבנים ולשחרר את הצבא מאיזושהי חס וחלילה השפעה הדתית, אז הוא עושה כאן איזשהו סדר. עכשיו, זה לא רק 15 גופים, צריך לקרוא בין השורות. הגופים האחרים כן יוכלו לעבוד מול הצבא ולהרצות ולבוא במגע עם חיילים, אבל כנראה שיהיה פיקוח יותר צמוד של זה. השאלה באמת, דרור, ואני שואל באמת, כאילו צבא זה ארגון שנועד לספק הגנה ולצאת למלחמות שצריך. השאלה באמת, כאילו, מה זה הסיפור הזה עם כל העמותות החינוך האלה וכו'? אני לא צריך את זה בכלל, אני רק רוצה להשלים את, אני חושב מהצד השני שלי, בעלי דיבי, היא אמרה שהצבא רצה להרחיק את הרבנים, לא פחות מזה, רצה להרחיק את שוברים שתיקה. אז מזה נוצר דבר טוב, אבל לא צריך גם את ה-15 האלה. אפשר, הצבא יכול להביא מילואימניקים שירצו לו, ואנשים שלמדו את החיילים, ומרצות שירצו. למה צריך 15 מכונים? יותר מדי כסף עובר שם. בדיוק, יותר מדי בדיוק. מה פתאום צריך באמת? אני אגיד לך בדיוק איך זה התחיל, וקודם כל אני מברך על הצעד, את הרבנים נלחמים בכל מקרה, עכשיו הגיע הזמן קצת להוציא את עמותות השמאל הקיצוניות שמחריבות את צה"ל. איך זה התחיל? במקום שיבוא קצין מילואים, אנשים יכינו, בא אליך עמותה, אתה מפקד אוגדה או אלוף פיקוד, ואומר לך, תקשיב, אנחנו נותן לך את כל הנושאים שאתה צריך, אנחנו נעשה לך את הכל. רק מי מממן את זה? הקרן החדשה לישראל. עקרונות של שמאל קיצוני, כל מיני דברים שלא קשורים ליהדות. דור, השמאל הקיצוני השתלט על צה"ל, רוב העמותות שהגיעו זה הם, זה עובדה, וטוב מאוד שמוציאים אותם החוצה. על איזה צה"ל השתלט שמאל קיצוני, ריקלין, בחייאת. על התפיסה. איפה איש השמאל קיצוני השתלט על צה"ל? יאיר גולן, דור, סגן הרמטכ"ל שלך, שסגן הרמטכ"ל אומר למדינת ישראל, שהוא מזהה פה תהליכים כמו גרמניה הנאצית, אם זה לא טירוף מערכות, מה עוד? יש לו דעה פוליטית. לא. זה דעה פוליטית של הנאצים? אני אגיד לך, זה לא נכון, אבל השמאל הזה משתלט על צהר. לא, זה לא השמאל, אבל לא השמאל הקיצוני. קורה פה משהו עמוק וזה. קורה פה, יש אתוס. האתוס שצהל השתנה בשנים האחרונות, אני מזהה באתוס, דברים שאני מכיר, שוויון, כל הדברים האלה. הרי צבא לא אמור להתעסק בשוויון בין גברים ונשים. לא זכור לי שהצבאות הגדולים בהיסטוריה, זה היה עיסוק שלהם. זה לא שלא אמור להתעסק. הוא אמור לצאת מלחמות. אני חושב שמעבר לדברים האלה, אגב, אני מזמין את דובר צה"ל להזמין אותי גם. אני כבר לא יכול להיות חובש קרבי בגדוד הטנקים שבו התנדבתי. אז בבקשה, תזמינו גם אותי. אף אחד לא הזמין אותם אולי לתת הרצאות. אבל אנחנו שוב חוזרים ורואים את חולשת מחנה הרוב בישראל, המחנה השמרני, שלא השכיל להקים מכונים, מכוני מחקר, מרכזים לגידול האינטלקטואלים הבאים שלנו, ולכן מול ה... רק איתך. זהו, זה בעיה. אני כבר 10 שנים מנסה להקים את המכון הגדול הזה, אבל יש זמן עוד שנייה? לא. אני בקטנה. פעם היו בשמאל מבקרים את הצבא, הפסיקו לבקר את הצבא, לא כי הם מפסיקים לבקר את צה"ל, כי צה"ל התיישר לפי השמאל הקיצוני בכל התפיסות המעוותות במוסר הנוצרי, ואנחנו רואים את המחיר הזה כמעט כל יום.